أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. ספר הקוראן, הספר היסודי של הדת המוסלמית, מספר לנו את הסיפור הבא. איש בודד עובר על פני עיר, והעיר חרבה, ומלאה כולה בעצמות. אומר האיש, האם האל יכול להחיות את העיר הזאת לאחר חורבנה? שמע את זה האל והמית אותו למשך 100 שנים. אחר כך הקים אותו לתחייה. והנה העיר כולה שוקקת מלאת חיים, ובה אנשים, נשים וטף. אומר האיש, עכשיו אני יודע כי אכן האל הוא כל יכול. זהו הסיפור הקוראני. הקוראן לא מספר לנו מי הוא אותו האיש, ולא מספר לנו מהי אותה העיר. אני רוצה לעיין יותר בסיפור הזה, ובעזרת העיון הזה אנחנו נראה איך דברים שלכאורה נראים מובנים מעליהם, יכולים לגלות לנו משהו קצת מעבר, לפתוח לנו צורות חשיבה חדשות. ובכן, סיפור קוראני, מוסלמי, מי יכול להיות הגיבור? כנראה מוחמד, נביא האסלאם, עובר על פני מקה או מדינה או עיר מוסלמית אחרת. אולי ישמעאל, דמות מוסלמית חשובה נוספת. גדול פרשני הקוראן, מוחמד ג'ריר א-טברי, בן המאה התשיעית, מביא לנו 3 אפשרויות מיהו אותו אדם שעובר על פני העיר. האפשרות הראשונה, עזרא הסופר. עזרא הסופר, שמגיע עם בני ישראל החוזרים מבבל, הוא זה שעובר על פני העיר החרבה. ומהי אותה העיר? כמובן, ירושלים. ירושלים הנבנית מחורבנה לאחר גלות בבל. זוהי האפשרות הראשונה. אפשרות שנייה, ירמיהו הנביא. ירמיהו הנביא שאומר את מגילת איכה ורואה את ישראל בחורבנם, לפי הגרסה הקוראנית הוא זה שחוזר עם בני ישראל ורואה כיצד הם שבים מגלותם ובונים את העיר ירושלים מחדש. אפשרות שנייה, ירמיה הנביא. האפשרות השלישית, יחזקאל הנביא. יחזקאל הנביא שמנבא את שיבתם של ישראל לארצם, הוא זה שהקוראן מספר עליו שאותו האל המית הקים לתחייה והראה לו כיצד האל יכול להשיב את בני ישראל מגלותם לגאולתם בירושלים. אם כן, מה אנחנו רואים בשלושת האפשרויות האלה שמביאה לנו הפרשנות המוסלמית? אנחנו רואים שהרבה פעמים דברים שנראים לנו מאוד שונים, לפעמים בעיון יותר קרוב, פתאום נהיים דומים. פתאום הדמויות קרובות, פתאום הגיבורים דומים. בואו נלך צעד קדימה. פרשני הקוראן אומרים, רגע, יש לנו פה משהו מאוד מוכר. עיר חרבה, מלאה עצמות, והנה העצמות קמות לתחייה, מתכסות בשר, והנה בהם יש נשמה ורוח. מה זה מזכיר לנו הדבר הזה? אומרים פרשני הקוראן, הדבר הזה זה לא פחות מאשר גרסה קוראנית לחזון העצמות היבשות של יחזקאל. יחזקאל הנביא שרואה בחזונו את העצמות קמות המתארות את בני ישראל השבים מגלותם, עליו מספר הקוראן. והקוראן נותן לנו את גרסתו לאותה נבואה של חזון העצמות היבשות. ממש בלשון ערבית. פרשני הקוראן מקבילים בין פסוקי התנ"ך בנבואת יחזקאל לפסוקי הקוראן. יותר מזה, אומרים הפרשנים, כמו שהנבואה של יחזקאל בתנ"ך היא זו שמתארת את שיבת ישראל לארצם, אומרים פרשני הקוראן, הסיפור הקוראני מתאר לא פחות מאשר את חידושה של מדינת ישראל. ממש כך, חזון העצמות היבשות, גרסת הקוראן. אז מה אני בא להגיד פה בעצם? אני לא בא לטעון שכל מוסלמי שיפתח את המקורות ויעיין בהם, פתאום יוחז בטוריה וילך לייבש ביצות בלהט ציוני נלהב. כנראה שלא. אני גם לא טוען שכל יהודי שיפתח את המקורות הללו יראה פתאום שאין שום מריבה ושום סכסוך ויונת השלום הנה מגיעה עוד רגע. אני כן טוען שעיון מחודש במקורות עצמם, בצורה רצינית, בהקשבה, מעבר למסכי הרעש
והאקטואליה שמסיחים את דעתנו יכול לפתוח לנו כיווני מחשבה חדשים וצורות חדשות להתבונן על אותם הדברים, ואולי גם לתת לנו מבט חדש לקראת עתיד חדש.